שאלת לי את זה לצילומים. אשכרה. איזה דברים מושלם ונכון. או, הנה הביא אותה. אני רוצה... וואו, היי, ערב טוב, שלום, מני האיש ומוריס כהן ורותם דיסלנד. שלום, שלום. שלום לכולם, שלום לכולם. וגם לכולם שנשאר איתנו. זה היה הסרט הראשון בסדרה של סרטים במסגרת יוצאים לסלון של קרן הקולנוע הישראלי. בכל חמישי הוקרן סרט ממיטב סרטי הקולנוע הישראלים, ומיד לאחר ההקרנה התקיים ככה מפגש בין יוצרים ושחקנים לקהל בבית, בפייסבוק של קרן הקולנוע הישראלי, ובו כולם מוזמנים להשתתף, לשאול שאלות. הערב זה הסרט אבינו, בבימויו של מני האיש, ובכיכובם של מוריס כהן ורותם זיסמן כהן, שגם איתנו. וואו, טוב, נתחיל מהסוף רגע. הרגע ראינו את הסוף. כן. רציתי לחכות עם השאלה הזאת, אבל עזבו את הסדר. כן, הסוף... על מה עובדיה לקבל כזה עונש? אני חושב ש... אתה רוצה לענות, מוריס? אני חושב שעל זה שהוא... אני חושב שעובדיה משלם את המחיר הכי כבד וגדול, שהוא הלך נגד העקרונות שלו, נגד מי שהוא. כי כל הסרט, אני חושב שאנחנו מזהים פה בחור בריון גדול עם לב זהב ענק ונשמה גדולה. כן, הוא מפלרטט יפה בין אלימות גדולה ובין רוך. כן. ויש לו את שני הכתבות האלה. כן, ואני חושב שהרוך אצלו יותר גדול מהכוח הפיזי שלו, ו... ואני חושב שהוא שילם את המחיר הכי גדול בזה שהוא פשוט, מה שנקרא, חתם חוזה עם השטן. הייתה לו בכלל ברירה אחרת? איכשהו יש בסרט הרגשה שאין אופציה חוץ מחיים אלימים. כן, היה שם איזה רגע של מפלט שהוא היה יכול. אני חושב שרחל לקחה אותו שם על הרב, והרב שם מדבר אליו ואומר לו, אל תדחוק את השעה, אל תלך בכוח, תחכה רגע, זה יקרה בשעתו, מה שנקרא. כן. והוא לא היה לו סבלנות, לא היה לו כוח, והחיפזון מן השטן, כמו שנקרא. ונראה לי... אני חושב שגם דיברנו על זה, נכון, אני ומני גם כן, שהילד בכל מקרה היה מגיע. כן. השאלה... זה לא פרס או עונש. כן, זה בכל מקרה, זה רק הייתה פה באמת, זה בעצם החטא של עובדיה, בגלל זה גם כל כך קשה לו, זה העונש שלו, שזה כאילו, זה היה, באמת אם אתה לא מאמין, אוקיי, אתה מאמין שהילד יגיע, השאלה זה, אתה מאמין באמת בכוח הזה שאתה מתפלא אליו, או שאני בעוצם ידי באמת יעשה את הילד הזה. שם הוא נפל, שם הוא פספס. טוב, אנחנו נדבר עוד הרבה על ניסים ואמונות, אבל אולי זה גם איכשהו תקופה טובה לראות את הסרט הזה, כי לא יודעת, כאילו קורונה וזה, יש איזו הרגשה של משהו, אולי זה זמן טוב לדברים רוחניים, אולי זה שיעור, איך אתם... אני שראיתי את הסצנות מועדון... אתם עוברים את התקופה הזאת, כי אפשר להתעלם מזה. כן. ראיתי את הסצנות מועדון, אמרתי, אימא, לאיזה התקהלות. פתאום, מספיק לך הניצבים שהביאו. כן, כן. יותר מדי, יותר מדי אפילו. אבל, לא, אבל באמת כאילו פתאום תקופה אחרת, מועדונים, כל המפגשים, ופתאום אני קולט גם את האלימות באמת שהייתה פעם במועדונים. והיום נראה לי שנראה לי, אם יפתחו את המועדונים, נראה לי כולם יתחבקו. יהיה אהבה ושמחה, לא יצטרך עובד יותר. לא צריך מהפכים, יהיה באמת, הלוואי, וזה באמת מה שיקרה. סרט פעולה בעברית. כן. נחזור אחורה, נתחיל איך שבאמת תכננתי להתחיל לדבר. איך עושים סרט פעולה בעברית, חוץ ממלא אומץ ולא יודעת, ללכת עם הראש בקיר אולי, אבל למה משווים, כשיש כל כך מעט על מה להסתמך? כן. אקשן אצלי זה אהבה ענקית ועצומה, אני מכור לאקשן ממש מגיל קטן, ובאמת זה הז'אנר הקולנוע שתפס אותי, שבאמת רציתי לחקור אותו, ואני חוקר אותו עד היום, ואני מת על אקשן. ובאמת,
באמת לקחת את האתגר הזה, כאילו לעשות את זה בישראל, שיש מינימום אמצעים, אבל... וגם אין תרבות, אני לא, זה, לאו דווקא רק בעניין הזה הכלכלי, זה כאילו גם אין מסורת של זה. אז נכון, היה כזה מתחת לאף, היה קוקו בן 19, היו קצת דוגמאות, אבל אין, כן. אין מסורת של איך זה נראה, של השפה של זה. אז באמת אני נשענתי על המון רפרנסים מסרטים הוליוודיים, מה שנקרא, וניסיתי להביא את הוליווד לישראל, ונראה לי שדי הצלחנו קצת. ואני חושב שבאופן, אני חושב שהדור הצעיר של הקולנוע, שיש מאחוריי, מה שנקרא, הוא עוד יפתיע אותנו עם עוד כמה כאלה. אני באמת מאחל, וראיתי גם, התחלנו לראות ניצנים קצת, כל החבר'ה, איך לא להם? של הספור, החמודים האלה. חנן, וגיא. כן, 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 כן. והחבר'ה של כלבת, ומי פחד מהזאב הרע, ויש עוד הרבה, כאילו, נראה לי שברגע שנחזור חזרה לעבוד, נקבל בבול של ז'אנרים. של אלימות. כן, בין היתר. של פעולה. מוריס ורותם, טוב, לכם היה נס מוזר, ומקסים עם הסרט. כן, אי אפשר להתעלם. אני מניחה ששאלו אתכם את זה כבר הרבה, אבל אי אפשר להתעלם מהסימוד הזה, לא? רק בואו לניצג שהנס לא יתעורר עכשיו. כן, האמת שהיה הסצנה הזאת שרותם הודיעה לי שם שהיא בהיריון בסרט, והתרגשנו שם והכל, כדי שזה באמת ממש קיים, כי זה באמת היה במציאות, אני זוכר שעשיתי מצלמה וצילמתי את זה, כאילו, כי כבר היינו כאילו ברגע, היה לנו את הרגע הזה כבר. זה היה אחד ואחד. כן, זה היה אחד ואחד, הם עשו לי את אותו דבר. הם צילמו לי את התיעוד האמיתי, שכשהיא נכנסה לרעל, ושלחו לי ועשו לי טייק אוף של הסרט, כאילו. וואו, זה יותר קשה או יותר קל, כשהחיים והסרט נהיים כזה... כן, הסרט אבל הוא היה קצת יותר קיצוני ממה שקרה בחיים. טיפה. כן, מבחינת מה שהיא עברה, מבחינת הדמויות והעבודה, אבל הרצון היה אותו רצון, והסרט הזה פתח לנו עוד יותר את התיאבון ואת הרצון, כן לרצות, ו... לא יודעת, אנחנו כאלה, אנחנו טוטליים, אז כל סצנה, גם עכשיו שראיתי את הסצנה בסוף, אני בוכה וזה, זה ככה גם היה במציאות, כאילו, אין אצלנו משחק, זה חיים עצמם. הכנות והאמת והנשמה שמוריס ורותם נתנו לי פה על המסך, זה משהו חד פעמי שאני לעולם תמיד יוקיר לכם על זה, תודה, באמת, והם הכניסו אותי כל כך לבית שלהם ולפרטיות שלהם, ונתנו לי וגילו לי את כל הסודות הכי עמוקים שלהם, ולאט לאט... איכשהו הסודות הכי עמוקים שלכם יש בהם משהו גם מאוד אוניברסלי, אני חושבת שגם שכולם יכולים להתחבר לזה כצופים, אפילו שיש בזה דבר מאוד אינטימי ב... למה כולם רוצים לעשות ילדים בכלל? זה נצחיות, אני חושב. נצחיות לנצח. אני מסתכל על הילד שלי ואני רואה את עצמי. זה המשכיות, זה הדבר הכי פרימיטיבי, הכי טבעי והכי... יש ילד, אז מבינים את זה, אבל נראה לי שגם לפני שיש ילדים מבינים את זה. אני גם עוד יותר... מרגישי, לא מבינים, זה משהו ברגש. כן, זה משהו כזה פרימיטיבי, מאוד מאוד חושי, מאוד חייתי. זה גם באמת מתחבר עם הדמות של עובדיה, שיש בה משהו מאוד ראשוני, לא יודעת אם פרימיטיבי, הוא או מאוד, הוא אלים, והוא רוצה ילד, והוא מאוד מאוד פיזי. ורציתי לשאול אותך, רותם, את השחקנית היחידה בסרט, האישה? ככה מני לוקח רק שחקנית אחת, גם המשגיחים. וזאת את. כן. רק שחקנית אחת, וזאת את. אז יש רק שחקנית אחת, וגם התפקיד שלך הוא ללדת ולהיות כאילו האישה הגנרית הזאת, ואת עושה את זה בלי אף קלישאה. איך? כי להיות אישה זה לא להיות קלישה, זה הכי כיף בעולם. אני חושבת שהיום... זה סטיקר. היום כשאני מסתכלת על החיים, זה נראה לי מוזר לרוץ אחרי העבודה הרבה יותר מאשר לרוץ אחרי הילדה שלי. זאת אומרת, לי זה מרגיש ככה. ואני מרגישה הכי חזקה בעולם, אני מרגישה אשת חיים. יותר מזה,
כאילו, זה להפך, זה שאני אעבוד כל היום ואני אייצר, וגם אני עובדת ומייצרת, אבל זה לקח הילוך אחר, זאת אומרת, המקום שלי כאימא, הוא, לא יודעת, הרגיש לי הרבה יותר חייתי, פרימיטיבי. זה באמת סצנה מרגשת לאללה בסוף. תספרו קצת איך היא קרתה, איך צילמתם כזה, זה באמת היה תינוק פצפון בן... וואו, זה היה ממש עד הדקה ה-90, עד שהשגנו כזה תינוק בן שבועיים. כי באמת חיפשנו, הלכנו כמעט על בובות, עניינים וזה, ובאמת רצינו את הדבר האמיתי הזה. ובאמת, כמו שרותם, כמו שהיא מדהימה וטבעית, ברגע שהתינוק היה לה בידיים, זה... ולא היה צריך להגיד כלום. האמא של הצעה מילדת, נכון? של התינוק. היא קראה לו יובדיה. לא, לא, נכון, המילדת בסרט. כן, זה האמא של התינוק. האמא של התינוק, נכון, זה האמא של התינוק. אך הגיע אותו מזה, נכון? כן, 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 היה מדהים. אוי, כל הכבוד. איך חשבתי על זה? יש לנו שאלה אחת מהקהל, רק שאני רוצה להפנות אליכם. מישהו מהצופים חיכה כל הזמן למשטרה שתגיע, למה לא נתתם לו להסגיר את החבורה של הפושעים בסוף? אני, תענה על זה. למה? כי ברגע שקוראים למשטרה, הופכים למלשן, ואז הופכים ליד מדינה, ואז כל המטרות עליו, וזה עוד סרט, אבינו 2, אבינו 3, אבינו 4, זה לא היה נגמר. הייתם רוצים לראות המשכים של אבינו במובן? בטח, בטח. אני יודע שכן, כן. אבינו הייתי רוצה לראות את... וזה מצחיק, כי... כי כשאני חושב על הפרויקט הבא, באיזשהו מובן, הדמויות שלי תמיד, מהסרטים שלי הקודמים, הם תמיד קצת חוזרים. ויש לי הרגשה שעובדיה יחזור באיזשהו גלגול אחר. מי יש הרגשה כזאת, משהו? יש לי תחושה שאתם יודעים דברים שאתם לא מספרים לנו. יש כל מיני דברים. דברים נפתרים, לא נבין, לא נבין. לא, מה שלגבי השאלה שנשאלה, באמת, מה שמני ניסה לייצר מההתחלה, אני זוכר שזה מה שהוביל, שאני זוכר גם את המפיקים של הסרט, שאם היינו מוכסים איזשהו סוף הוליוודי, הסרט היה באמת מקבל הרבה יותר צפיות, באמת עבוד... מה, שהוא מסביר? איזשהו אפי אנד כזה, הוא חוזר חזרה ומציל את... באמת, אני לא חושב, זה היה מקבל יותר צפיות אם הוא היה מקבל סוף טוב? לא, הוא גיבור טרגי, אבל. לא צפיות, כאילו... כן, אבל זה הבעיה, הצופים, אני חושב שהצופים פחות אוהבים, אנחנו רגילים באמת לסרט אקשן עם גיבור הוליוודי שבסוף מנצח את הרעים. ופה מה שמני, שהתחברנו לזה, גם אני זוכר שהיה לנו שיחה הזאת, זה באמת, באמת לעשות את הריאליסטיות של הדבר, החיים זה לא פיקניק, באמת, במציאות עצמה, מני גדל בזריבה כזאת של אנשים ש... גם אתה, גם אתה. כן, זהו, למה אתה... אתה בת ים, מזה שנולדתי בבת ים, גדלתי באילת, זה לא... אין גרוע אפילו. באמת, ההחלטה לקחת את הסרט למקום שהוא מאוד ריאליסטי, ובלי אפי אנד, אני חושב שזו הייתה החלטה אמיצה ונכונה לסרט. אבל יש קצת אפי אנד, הוא מקבל את התינוק. כן, אבל באיזה מחיר. הרג את כל העולם בשביל הילד הזה. כן. בסדר, מה? תראי, חגית, אם אנחנו לרגע באמת נדבר על הסוף השנוי במחלוקת הזאת... אני לא מתקן את מה. גלית, סליחה, סליחה. גלית חוגי, זה מבלבל אנשים. כן, כי זה ביחד כזה. כן, אני יודעת, אני לא, כן. אני מתנשאת בלב כשקוראים לי חגית ולא מתקן. אבל מוריס פה שמר על כבודי, כן. את רואה, זה מאבטח, זה בדם שלו. לא, אז באמת, גלית, אם אנחנו באמת מדברים על הסוף השנוי במחלוקת הזה, שבאמת הוא מתחלק, לפי דעתי, לשני קהלים שאחד, שבאמת מעריצים את הסוף הקיים ואומרים שזה הכי ריאליסטי והכי נכון והכי אמיתי והכי כואב עם הסוף הזה, ויש את הסוף, כמובן, שכולם, שכל אפילו החברים שלי כועסים עליי ואומרים לי, איך לא כתבת שהוא חוזר חזרה ומפרק את כולם ומציל אותם ו... ובאמת, כמו שמוריס אמר, אנחנו ניסינו כמה שיותר ללכת על, על האמת הכואבת. אין בעולם הזה, שזה דבר ששמתי עליו לב עכשיו, אין סיבות, אין גורמים. כלומר, אין את הסיטואציה החברתית שאנחנו רואים את העולם של האנשים האלה, ואנחנו אומרים, בגלל זה הוא ככה. כי הוא בא ממקום כזה. יש שם איזה... כאילו... כן, יש שם איזה רגע קטן...
יש לפי דעתי שזה רגע קטן, שיש איזו ישיבה כזה של שני הגנגסטרים שיושבים אחד מול השני, וזה כן. הרגע שהוא... עם הרגע שהוא זוכר אותו מהילדות. כן, וזה איזה רגע כזה של הזכור, שבאמת ככה הם גודלים. זאת אומרת, העניין הוא שבעולם הזה, התכונה הכי מתבקשת והכי רצויה והכי עקרונית, זה אכזריות. אכזריות ללא רחמים, רק בשביל עוד כסף ועוד כוח ועוד... ובאמת, אני חושב ש... אני פתאום ראיתי את זה היום, את הסצנה שעובדיה מרביץ לנהג מונית המבוגר. כן, כן. השחקן, איך קוראים לו? אברהם סלקטר. כן, אדיר. אז באמת זה היה רגע כזה שבאמת עובדיה לא יכל פשוט להמשיך, הוא לא יכל לעשות את זה. ואני אומר לך בתור אחד בת ימי שראה בעיניים שלו אחד שממשיך ועושה את זה. כאילו ראיתי אחד מהשכונה מפוצץ בן אדם מבוגר, בגלל כסף עם מורים. ועובדיה לא יכל לעשות את זה, זה כאילו זה... ובסוף כן. הוא עשה את הדבר שהכי... שלם עליו. באמת שואלים אותנו פה מהצופים, איך עושים תחקיר לסרט הזה, אז אתה מספר על זיכרונות שנאלצת כן. לעשות תחקיר לסרט הזה. כן, יש לי. אבל מוריס ורותם מהצד שלכם? כן, קודם כל, המצד שלנו, מהרמה האישית, התחקיר שעשינו, אנחנו בסרט, כשבנקודה, הסרט תפס אותי ואת רותם בנקודה, שלא הגענו למצב של, של, של הטיפולים של מה שהדמות האלה עברו. ולאט לאט חקרנו את העולם הזה, והבנו שזה עולם, את לא, לא, לא הכרנו את מה הזוגות עוברים, באמת כדי להחל על הילד המיוחל ולעשות מה שהם עושים, וזה טיפולים וזה הכל, אנשים עוברים דברים, כן. אז בצד הזה היה מדי התחקיר להבין את הדבר הזה של ההבדל בין קופת חולים רגילה לבין מרפאות פרטיות, ששם זה עולם המלואו הדבר הזה. באמת כמו שאני כתב שם הסרט, האחוזים באמת מסתבר שהם הרבה יותר גבוהים ברפואה הפרטית, להיכנס להיריון, וזה לא כל אחד יכול לאפשר לעצמו את זה. מבחינתי, הכנה... חוץ מזה, מורס, גם היה מאבטח, היית מאבטח פעם, לא? כן, בעברי הייתי מאבטח באילת במועדונים. וואו, איזה אביץ. כן, הוא ברור. הוא עשה תחקיר עוד לפני שפניתי. חותמות האולטרה. כל החיים התכוננתם לסרט הזה. כן, אבל לא, אבל מה שכן, עוד היה לי, ומני צמיד אלינו את המחור של הפעלולים, צמיד אליי אותו למשך תקופה די ארוכה, חצי שנה, הייתי במשטר של הקגיבה. וואו, חצי שנה. כן, חצי שנה מגיע אליי והיינו עובדים. אבל זה נראה מדהים, באמת. מאוד היה חשוב לנו ממש לייצר את המצב הזה, שזה באמת כאילו... מכונה. כמו בעולם הגדול, באמת. אם נותנים מכות, זה נראה הכי אמין שיש, ואם חושבים מכות, אז כל הקרבות שלא היה מצב של, את יודעת, של חוסר אמינות, ורוב הסצנות, כאילו, אולי רק בס... רוב הסצנות, כל הסצנות של המכות, צילמו כמובן בוואן שוט, ורק אחר כך, אם היה צורך, הם חתכו אותם, אבל בסך הכל, כשהיה אקשן, צילמנו פשוט סצנה כיאוגרפיה כמו ריקוד, של כמה דקות של סצנה של מכות, וזה היה מרגש, ממש, זה היה כיף לזכור את כל התנועות. איך בנים אוהבים ללכת מכות, לא משנה מה. כן, זה... תירוץ. תראי, גלית, זה באמת סרט מאוד גברי, מאוד... אני חושבת, שמתי לב. חוץ מרותם הייתה את אשתו של רוזנטל, ולא ראו לה את הפנים, חתכו לה את הפנים. לא, גם את יאנה, יאנה. נכון, ויש את יאנה, יאנה והברבור. אני לא עשיתי שום עבודת תחקיר. אני אגיד לך באיזה עולמות התחקיר שלך, בטח מבחינה רגשית היה. איך להיות בזוג שיודעת שהבן זוג שלה לא מספר לה, את אומרת כמה אתם טוטליים, ושם יש לכם זוגיות מאוד לא טוטלית. היא יודעת שקורים מלא דברים, הוא לא בבית כל לילה, יש להם חיים כאלה, שנראה לי שהם שונים משלך. כן, אבל אם לא אומרים את האמת, זה לא משנה בדבר הכי פעוט או דבר הכי גדול. כאילו זה אותו דבר. אסור לשקר.
אני שמתי לב, כשראיתי עכשיו שהסרט הזה הוא גם על קולנוע קצת, יכול להיות. גם כמובן יש שם את הבדיחות הפנימיות האלה עם זה שהבן של סרגי רוצה לעבוד בהובלות, והוא רוצה ללמוד קולנוע ואין בזה כסף. בהופעה הקטנה שלך, הבלתי נשכחת, מקבל מכות עם המפתחות. המצלמה, יש שם את המצלמה השבורה הזאת בפעם הראשונה שעובדיה לוקח כסף. וגם שמתי לב שמדברים על מה שיש לעובדיה בתור כישרון. שזה גם היה ביטוי שהיה לי, זה הפתיע אותי שבחרתם במילה הזאת, שהוא אמר לו, יש לו כישרון, ופתאום הוא מרגיש נורא גאווה עם זה. כישרון, אוקיי, זה כישרון. יש לי כישרון באמינות. תראי, באמת הסרט, כשעבדתי איתו עם רם שוויקי, הצלם האדיר, הצלם שלי, שאני פשוט מת עליו, החלטנו שאנחנו באמת ניגשים לסרט הזה עם חלוקה של שני סוגי סרטים. זאת אומרת, יש את ההוליווד, האקשן עם הסלו מושן והפיצוצים והמכות וכל מה שאנחנו אוהבים, ויש את הקולנוע, מה שנקרא ארט-האוס, עם המצלמה הזאת שלא מפסיקה לעצור עד שהשחקן לא יוצא מהתמונה. וכאילו ניסינו לעשות איזה מין מיקס כזה של, כמו שאת אומרת, הומאז' לקולנוע כזה, קצת מחווה לקולנוע, מה הכי טרש להכי גבוה כאילו, ולעשות איזה מיקס כזה, ועם העריכה של שירה ארד המדהימה, שגם זכתה. זכתה בפרס אופיר. כן, כן, שזה גם, דרך אגב, אישה שעורכת סרט כזה, הנה, עוד אישה, רואה? אז כאילו זה היה מדהים, ומצא בדיוק את ה... מצאנו בדיוק ביחד כזה את ה... את השוויון נראה לי, ולעשות שם את ה... כן. יש לנו עוד קצת שאלות מהקהל, ואני גם צריכה להזכיר שאנחנו לייב בפייסבוק, אז אני חושבת שמני די ענה על השאלה של עכשיו על דמויות נשיות בסרטים, אבל אולי אם יש עוד משהו להוסיף. למה אין יותר דמויות נשיות בסרטים שלך, בייחוד כאלה שהן לא רק נשים שהן? כן, בסרט הבא יהיה... מה, יש אותי, מני, מה? רותם, את מתאפקת אותנו חד משמעית. כן, לגמרי. ועוד שאלה, האם למוריס לא היה קשה לגלם דמות לא קלה של גביית כספים ולהוציא רוע? היה לך קשה? אני מנסה ליישם את זה עוד בתקופה של הקורונה, אני... עכשיו זה הרגע. יש לי נשק, לא תדאג לי בסדר. אני אדאג לך. לא, אבל יש לזה משהו דווקא מזכך לגלם דמות כל כך אלימה, שעושה דברים... לא מוסריים. לא, אני אגיד לך מה, גם מההתחלה של הדרך, אתה מסתכל על הדמות של, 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 של אבינו, הוא לא איזושהי דמות אלימה. זה שיש לו כישרון באמת לדבר הזה של אלימות, והוא טוב במה שהוא עושה, אבל הוא לא באמת כאילו מחפש לריב. זה לא איזשהו מישהו שמחפש עכשיו לריב. נהפוך, הוא מחפש להציל כל ה... כן, הוא מחפש באמת לעזור, ואנשים לא מתנהגים מנומס במועדון, אז הוא שם כדי להפריד, וזה מתפלק לו, וזה נמצא בפתיחה של המוח של המבלה. לא, בסיגוב אחר קטן של ההיסטוריה, הוא היה כזה בטח קצין בצהל. כן. במגב. לא, אבל באמת, הוא לא, גם כל הדברים שהוא עושה, גם המקום הזה שבאמת להתחיל להתחבר למאפיה ולעבוד עם רוזנטל, זה מקום שבאמת הוא נתחק בפינה בגלל שיש לו רצון על הרבה יותר גבוה. הוא רוצה ילד והוא חשב שככה זה יכול להגיע, ובאמת ברגע שהוא מקבל את מה שהוא רוצה, הדבר הראשון שהוא רוצה לעשות זה לעזוב. ואז הוא מסתבך. ואפרופו תחקיר, זה אחד הבעיות של, של האנשים האלה, אי אפשר לצאת מזה. אי אפשר באמת לעזוב את העולם של השוק האפור הזה ושל הפשע, לא פשוט. הוא מסתבך, ולא רואה לך כל הדרך שהוא לא נהנה ממה שהוא עושה. אי אפשר להגיד לא בא לי. לא? בא לי? לא בא לי. בא לי? מה זה לא בא לי? איך היה להתחבר למקומות? כן, לשים לב באמת אפרופו זה ששלום רוזנטל הוא האשכנזי היחיד בסרט למיטב זיכרוני, והרע הגדול מכולם. הגיע הזמן, לא? לדעתי זה היה ככה מאז ומעולם, זה לא הגיע הזמן, הגיע הזמן שיראו את זה בסרטים, אבל גם בקזבלן הרע הגדול הוא אשכנזי. אבל זה כאילו, זה דבר מכוון, זה דבר שאתם...
בשביל זה, אני כיוונתי לשם, כן. כיוונתי שם לגמרי, כן. הייתי, רציתי לעשות את ה... כאילו, בקלות הייתי יכול לרשום איזה אמסלם אחד או משהו כזה, והחלטתי הפעם דווקא לעשות שינוי. זהו, אז נראה לי כאילו זה... וחוץ מזה גם לא המצאתי זה, הם קיימים, הם שמה. כן, כן. בפסגה. מדהים, אני רוצה לחזק רק את מני, מה שזה, מני כאילו בסרטים שלו, וזה כאילו זה דברים, וגם דיברנו על זה גם אני ורותם, ורותם גם חזקה לי את זה, שבאמת אין לו אודישנים, הוא לא עושה אודישנים בסרט, לשום סרט, לשום תפקיד, אין דבר כזה, זה כאילו הוא כותב את התפקיד לשחקן, ומבחינה מהצד שלנו כשחקנים, המקום הזה נותן כל כך הרבה ביטחון, שאתה... רוצים אותך כי מי שאתה, וזה גם בסרטים, אין כמעט זיופים בכלל מבחינה משחקית. כל השחקנים שנמצאים שם בסרט, זה באמת הם שם, כי הם שם והם בטוחים בעצמם, ואין להם שום בכלל את המקום הזה של, הייתי צריך איזשהו אודישן ולעבור כדי להוכיח את עצמי, לקחו אותם ופשוט ככה, וגם כולם משחקים טוב, וזה מדהים. תהליך חזרות מפרך, מני הוא אדם תובעני? יש חזרות. הוא רוצה כל הזמן לאכול, כל הזמן הייתי צריכה לבשל לו. כן. הבעלה נשם, אוכל, ואז מדברים קצת. בעיקר, אני... כן, את המטבוחה שלך לא נשכח. עכשיו עשיתי מטבוחה. אז אני בא. אני חושב שחלק מהחזרות שלנו, אני... לפחות השיטת עבודה שלי, זה אנחנו אוהבים לדבר הרבה המון על מסביב לסרט, על החיים של הסרט, על העולם, על, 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 על עצמנו, איך אנחנו רואים את עצמנו בתוך... כאילו, עד שאנחנו באמת פותחים את הסרט ומתחילים להתעסק בסצנה, זה ממש די קרוב לצילומים, תקנו אותי אם אני טועה. באמת? מוריס. בוא נכון? אנחנו לא פותחים מהר מאוד את הסרט ומתחילים לדבר על הסצנה, אנחנו מתעסקים המון ב... ורק לפני, לקראת הצילומים, אנחנו קצת מתחילים להתעסק בטקסט, אבל בגלל אנחנו, העבודה היא יותר על, על העולם הפנימי של הדמויות, ועל העולם בכלל החיצוני, והנשמה, וכאילו, ושם אחר כך אנחנו, ואז פותחים את התסריט, ופתאום דברים קופצים החוצה, ואנחנו רואים שפתאום דברים כבר לא רלוונטיים למה שהיו לפני. תן לנו הערה משחקית אחת חשובה שנתת למוריס. אני אגיד לך. תקשיב מוריס, זה מוריס, זה הסצנה הכי קשה בסרט. וואו. איזה מניק, איזה לילה, אימאלה, איזה לילה. כל הסרט הולך הכי פשוט שיש. כן. תלמין, דקו, כל הרגש, כל הזה, זה סצנה של המסעית שאמר, בסוף שאני אמור לפקוד. כן. זה הרגע, מוריס, אני צריך לך הבכי של החיים. ננעלתי. אבא מריה, את מי לא הרקתי במוח, לא מצליח, לא מצליח להיכנס ברגש. ומתי שאני לא מבקש ממנו, מפלים, מעליים, הוא כל זה רק עושה. בוא לא נשכח שהכלבה שלי מתה בזמן הצילומים, והיה שם סצנה. זו סצנה. יום ראשון של הצילומים, לא יום ראשון, כן, אחרי חנוכה, שבת, הכלבה שלי נפטרה, הכלבה שהייתה לנו 14 שנה, נפטרה. אני בא בבוקר יום ראשון של הצילומים. אומרים הכלב נפטר? כן, מה אומרים? אנחנו עולמו. באתי למני ביום ראשון בבוקר, אני אומר, מראה לו את התמונה של הכלבה, עליו עוד אורי שחורה, ואני בוכה, ואני רק מראה דומה, אני אסתכל, הכלבה שלי מתה, והוא הכיר אותה, וזה, הוא יודע. מהם ברירה, חווים צלם, חסים לצילומים, מתחילים לעבוד. הים לקח, כל היום לקח אותי, ולאט לאט שכחתי קצת, ועבדתי. ואז הגענו לסצנה של ה... שמרביצים לי בשירותים שם. כן. סצנה שהיא מאוד מאוד חשובה בסרט. ואני מתחיל להגיע למצב רגשי של, אבל לא, לא מגיע, לא מצליח, לא מצליח, לא מצליח, לא מצליח. ואז מני, מוריס, לך תסתכל על התמונה של הכלבה רגע. הלכתי, פתחתי את המצח, צלם, נכנסתי ככה, צלם, צלם, מני, צלם. שחררתי כאילו, בכיתי על הכלבה, קראנו איזה שוט רוזי. ובכיתי על הכלבה פשוט, יש שם את המלמטה של מצלמה מלמטה, על המצלמה, וזה כאילו פשוט שחררתי את כל הרגש על הכלבה. אז איזה אנשים רעים זה הבמאים, את רואה איזה אנשים רעים זה הבמאים?
סוחרים ברגשות של השחקנים שלהם. טוב, אנחנו צריכים... רגע, אבל שנייה, יש לזה פאנץ', נכון? כן. זה פאנץ', נכון. אחר כך, אחרי כמה ימים, היה נכנס שירדה בעריכה, שרחל מחזיקים אותה, שני ה... נו, אריק ובנטל, איך קוראים? אורדרי של שלום. כן. ואז הם מחזיקים אותי, וגם אני, הוא אומר לי עכשיו, מני, תפקי, אין, בכי, רחל בוכה, תגעו לקחת אותי, הם הורגים אותי. אז לא ידעתי גם, לא הצלחתי להיכנס למצב רגשי, עוד פעם, אמר לי, בואי רגע, תוציא, איפה התמונה של הכלבה? הוציא את התמונה של הכלבה, הראה לי את הכלבה, התחלתי לבכות, ואז השחקן שהיה שם... אלון חמאוי, אלון חמאוי. אלון חמאוי, כן, הוא בא ואומר, תגיד, מה הקטע הזה של התמונה של הכלב? זה סוג של... שיטת משחק? סטניסלבסקי בשיתוף דוגלי. שאני לא הבין, הוא ראה אותי בסצנה של השירותים, מסתכל על כלבה ומוכה, אחר כך הוא ראה אותי כלבה ומוכה. מדהים, טוב, תשמרו את התמונה הזאת, היא עושה לכם רגעים משחקיים מדהימים. אה, חוזי. אולי, כן. אנחנו צריכים לסיים, כך כותבים לי, אני רק צריכה להגיד לפני זה שבשבוע הבא, יוצג הסרט הבלתי רשמיים עם אבימאי אלירן מלכה. אה, אני אבוא לראות. אחלה סרט. יאללה, נראה לי שאנחנו על הגל של הבנים המזרחים. נראה לי שאחריו מיד יגיע הגל של הבנות המזרחיות. אולי. היה כיף מאוד לדבר איתכם. סרט מעולה. תודה רבה. תודה רבה לכולם. בריאות.